חגיגי דף א' אשור מתחיל בעזרת השם, שורה 12 מלמעלה בנקודותיים. למד המשנה שישנם דברים שהם מיקרו מועט והלכוס מורובס. טמאה גימורי ברייסה בנושא דומה. טונה, נגויים, דיני צרעת ואולס, דיני תומא סמס באויל, מיקרו מועט והלכוס מורובס. כך שנינו בברייסה, מברייסה. טמאה גימורי נגויים מיקרו מועט? כמעט כל פרשס תזריע, תחילת פרשס מצוירו, יש הרבה פסוקים. נגויים מיקרו מרובהו? אומר הרב פופה אוכל קומה. נגויים מיקרומר רובו והלכוס מוטס, יש מעט משניות. אולויס מיקרו מואט, יש מעט פסוקים, והלכוס מוטס. ומה הנפקמיני? הנפקמיני, אם מסתפק אלוך מוטס, אם יש לך ספק בנגויים, איים בקרואים. תאיים בפסוקים, שם תמצא את הדין. ואם מסתפק אלוך מוטס, באולס, אל תאיים במקרא, איים במסדיס במשניות, שם תמצא את הפסק לספק שלך. למעשה, יש כאן דבר תמוה, כי לכאורה נגויים, כל מה שכתוב בחומש, כתוב גם במשניות, אפשר גם להסתכל במשניות. אז הנציא במוראים הסודה אומר דבר מעניין. הוא אומר שיש דין שלא מוזכר במשניות, ויש ראשונים, הרייבד השאילתס, שמדייקים זאת מהפסוקים. איזה דין? יש שני סוגי צרת, סאייס ובהרס, בחוזק הלבן שלהם. ובסאייס מדייקים בפסוקים הרייבד השאילתס, שהסאייס צריכה להיות, שהנגע נראה גבוה מהבשר. ובהרס מראה עומיק, שהמראה של העמוק. זה לא מוזכר במשניות. מה למדנו? למדנו המשנה שיש רשימה של דברים שהם, יש להם סמיכה, יש להם מה שיסמיכו. דהיינו משמע, מש. שלא מפורשים ממש בפסוקים, אבל יש להם סמך טוב בפסוק. מה הם? דינין. דינין, מכתב קסיבון, הכל מפורש בתורה. לא רק יש לזה סמיכה. עונה גימור לנצרחור, לדין אחד מדינים, אלא כדי רבי. נתניה רבי, אוי מאוד. כתוב בתורי כי נוצו שני אנושים ירדוב. שני אנשים רבו. ובטעות... ונוקפו אישורו, אחד רצה להכות את חברו, והוא הכה אישורו שהייתה שם. ויוצו ילודיו, היא הפילה את הוולודס, ולא אי אוסון, היא עצמה לא מתה, אונו אישי אונש, כאשר יושיסו לבעל אישו, ונוסם מפלידים. דהיינו צריך לשלם דמי ולודס לבעל. הפסוק הבא כתוב, ואם אוסון יהיה, דהיינו שהאישה מתה, רחמון לצלן, ונוסתו נפש תחס נופש. אז רבי סובר, שנזכר ואין לה רגע זה ורגע זה, הוא לא חייב מזה. כאן הוא לא התכוון להרוג אותה, התכוון להכות את חברו. אז מה הפשט נפש תחס נופש? מומואין. הוא צריך לשלם ליורשים שלה את הממון כמה שהיא שווה. אטו <את> אימו מומואין הוא היינו לנפש ממיש להרוג אותו. התירוץ הוא נמרו נסינו למטו, דהיינו בפסוק הזה ולסטו נפש תחס נפש, ונמרו נסינו למעלו. למעלה מכך, בפסוק הקודם בנוסם ופלילים, אם לא יהיה אוסן. מעל אלון מומואין אף כאן מומואין. ואיך מתפרש, הוא עושה אותו נפש תחת נפש? אומר רש"י, דמי הנפש. מה למדנו עוד ברשימה הזו? אבוידוס. אבוידוס לקו בונס. מכתב קסיבון, ולא רק שיש להם סמיכה. עונה גימון לנצרכו, אלו להוילוך הסדם. אחרי השחית הם מקבלים את הדם בכלי, במזרק, והם ומוליכים אותו אל המזבח כדי לזרוק. נתניה. והקריבו, כתוב פסוק, ושוחט אז בן אבו כליפנה ה'. והקריבו בני אהרון הכויאנים מסדום, וזרקו סדום למזבח סוביב. והקריבו, הכוונה לקבול אסדם. זו קבול אסדם. כי לא ייתכן שהכוונה רק לאילוך אסדם, כי הרי עדיין לא פורש בפסוק, קבול אסדם. אז והקריבו זה קבול אסדם. שמי הכובע ואילוך, דהיינו מי אבי אילוך, צעיר דווקא כהן. אבל ואף כרח כרחמון לבלושנו אילוכה. התרא כן, נקטה לשון של אוילוכה, דהיינו והקריבו, זה לשון של אילוכה, ולא, ולא כתבה תוירא וקיבלו. איפה רואים שלושן של הלוכה דכסי והקריב אקונס הכויל והקטירה מזבחו. פרום אמר והקריב אין הכוונה להקטורי, כי כתוב בהמשך והקטירה מזבחו, רק זוהי לוכס איבורים לכבש כדי להקטיר אותם. למה באמת והקריבו שזה לושן של הלוכה, הלשון הזו ננקטה בקבול הסדם? למימרדו הלוכה לא התעפתם מכלל קבולי. שגם הלוכס אדם, אפילו שהיא מלשאבוידה, שאפשר להתחמק ממנה. כאר הוא יכול לשחוט בצד המזבח, לקבל את אדם מ שחטת במרחק מהמזבח, וצריך עכשיו להוליך, אז האוילוכה יש לה כל דיני אבוידה בדיוק כמו קבולה. אומר אשי מפגל עם בו יסקורב. אם אדם חשב, הכוהן חשב, מחשב הספיגלי בשאסו אילוכה, הקורב מפוגל. הוא צריך עוד דווקא כוהן, זו הפסול הזה, וצריך בה בגד כהונה, ואוינן כוהן פוסל בה, אם הוא עושה זאת בישיבה, ואורל כל דיני אבוידה. אז הדבר הזה לא מפורש בפסוק, כי ויקריבו זו קבולה סדם. מנין לה לא הילוכה? זה מהדרושה? הדרושה. הזו, יש לה סמיכה בפסוק, לא מפורשת בפסוק. צאו זה המשך הרשימה במשנה. תארס, ארס, מה הגמור, מיכטב קסימון, הכל מפורש בפסוק, לא רק סמיכה. עונה הגמור לנצר חולה לשיעור מקווה. זה לא הקסיבה. כמה מים יהיו במקווה? לטניה. כתוב ורוחץ במים אסכול בשורי. ורוחץ במים, כתוב עם פתח תחת הבייז. ברגע שיש פצה, זה כמו כתוב בהמים, בהידיעה. מה זה היה מים מסוימים, במי מקווה, דווקא במי קשומים ולא במים שאובים. אומר רש"י, אבל אין הכוונה מים מסוימים, דהיינו מי מעיין, נובעים. כי הרי בזב כתוב שצריך דווקא מים חיים, מה שמשה האות מים? מספיק מים שאינם מים חיים. אז מה כן בא מים? דווקא מי מקווה ולא מים שאובים. אז כל בשורי, מים שכל גוף הוא, אוי אוי לבן, יכול לדבול את כל גופו בבת אחת. וכמוהן, זה השיעור של אודו מדוני, חז"ל שיראו, אמו על אמו ברום שולש אמויס. ושיערו חכמים מי מי כבר בו ימסו, כי עמו רוחב על עמו או אורך בגובה של שלוש עמוי זה ארבעים סו. אז זה לא מפורש הפסוק, זה רק דרשה, זה הכוונה שיש להם סמיכה בפסוק. טמאו טומאיס, וגם ברשימה, שיש להם סמיכה בפסוק. תמי הגימור מי מכתב כסי ונקרא מפורש בתורה. עונה הגימור לא נצריכו לקעדה שמן השרץ. הדין הזה, ששרץ, שמוי השרוצים שמטמאים במסוסום, ברגע שבזה גודל של העדה שואל, אז הוא מטמא, דה לא הקסי ולתניא. כתוב בפסוק, אילה הטמאים לוחם בכל השרץ, כולם נוגע בוהם במויסום מתמד אורב. בוהם, משמע, בשרץ שלם. יוכל בכולו דווקא אם הוא נגע בשרץ שלם. תלמודי הפסוק אחר כתוב, וכוי לאשר איפו אל אולוב מיהם, במויסום איטמו. זה וכתוב בפסוק הבא, מי הם משמע במקצתם. יוכל במקצותם, שבאמת, אם נוגעים בחלק קטן של השרץ, כבר טמאים. תלמודי הפסוק הקודם כתוב, בוהם, דווקא שרץ שלם. אוקיי, צד. עד שהיגה במקצו סאיזשהו ככולי. צריך לקיים את שניהם. אם אחד יכול להיות מקצס, אבל שאפשר להחשיב אותו ככולי. שיערו חכמים, שזה בגודל בקדושו. ולמה, אם יש לי חלק בגודל הדושו, זה כבר נחשב כמו שרת שלם. שכן חוימת, חמיש מנשרות, שרוצים זה חוימת, ורש"י מתאר שזה הכי לזון, תחילוסו בקדושו. כשהוא נוצר, הוא נוצר בהתחלה בקדושו. הביסאם ידעי אמר, כזנב על הלטו. השיעור הוא קדושו, כי זה גודל של זנב הלטו. כי זה גם, יש בזה, מצד אחד זה רק מיין, כי זה רק חלק, מצד אחד זה בוהם. אומר ראה שלפי שמפרקסת לאחר שנחתכה, ואין אמיק סוסי, שהוא ככולוי, שיש בו יחיוס. על כל פונים, דבר זה לא מפורש הפסוק, זה כוונת המשנה, שיש לזה סמיכה בפסוק. הרייס זה הדבר האחרון ברשימה. שוב שופטמה הגימור, מיכטף קסיבון כל דין הרייס, עונה הגימור, לא נצריך לדבר שלא מפורש בפסוק, מה זה? לביטו עמנו אדם שיש לו בת, שנולדה לו, מאישה, שלא מנישואין, הוא האונס, או שהוא פיתה, דלויקסיבה. אומר רש"י, ביטוי מי אישתוי, כתוב ארווס אישו וביטו לא יסגל. מה משמע בי שעבאס ממנו, בימי אישה אחר ברגע שזה באס אישתוי, היא אסורה. פסוק אחר כתוב ארווס, באס בינכו, אוי באס ביטכו, או אסור לך, לך לגלות. והגימור ביבומס מפרש את הכוונה ביטוי מאנוסוסוי. כי מזה שהעתיר כאן נוקט את באס בינכו, באס ביטו, ולא את הבת עצמה. רק את הנכדה, ה... כי הבת עצמה כבר אסרנו, אבל איש או ביטו. אז כאן מדובר באנוסו. עכשיו כך, באנוסו, דהיינו שהיא רק באז ביטוי או באז בנוי, ולא באז אישטוי, כי זה מחוץ לנישואין. כאן כתוב רק שנכדה אסורה. לנו שגם הבת עצמה מנוסו אסוי גם אסורה. אז רש"י מקשה, קל וחיים לו. אם הנכדה אסורה, כל שכן שהבת עצמה אסורה, אומר רש"י, במסכת תימק, דורשים מפסוקים. אין מזהירים מן הדין, אי אפשר ללמוד עזור עדיין ולאו מכלבו חיימו, ואין אוין מדין כלבו חיימו. אי אפשר גם לתת עונש. שם כתוב דין מומונס ומצווה ששאי, ולכסא ווידא ופסולי קודשי מתלומי וכלבו חיימו. אבל לעזור רויס ואוין שין, אי אפשר ללמוד בכלבו חיימו. אז בניין יודעים זאת. דאומה רווה, אומה לרב יצחק ברב דימי. אסיה בגזירושווה, היינו היינו. אסיה לאוין רייפה זימו זימו. אז רש"י מפ בנישואין כסיב, הזכרנו מקודם, ערב הסישווי ביטו, כתוב שער אינו זימוי. בואי נשיאים, ברבס הסבז בינכו כתוב, כי ערבו זכור היינו. יש כזה ראשו והיינו היינו, כשם ששם ביטו כבז ביטו כבז בנו. אה, וביטו מנוסוסוי, ביטו היא גם כמו בז ביטו ביטוי. זה כמו בז ביטוי הוא בז בנוי. עכשיו, עיניי יודעים שהאוי נשוסריפה? עשיה זימו זימה. אחרי שלמדנו על נוסו בנישואו, כסיב זימה, אומרה שזה כאילו שהזימה כתוב בשניהם, כי הרי השווינו אותם כבר בגזרו השווי של הינו עכשיו לומדים גזיר השווי זימו, ממה שכתוב, ואיש אשר יקח אס אישו ואס אימו, זימו איבו איש אישרפו אישר ואסן, שגם כאן, האוי נשו ריפה. הכל זה לא מפורש בפסוק, זה רק נלמד בגזרו השווי, זה כוונת המשנה, שיש לזה סמיכה בפסוקים. מסיימת המשנה למדנו, הן הן גופת אוירו, משמע רק דווקא רשימה האחרונה, שהכל מפורש בפסוק הקופרנם הכל יש סמר בפסוק, הני הין אנוכלוי, מה שהוזכר לפני זה במשנה? זה קרוב מטלומי בסעור, למשל שבס, זה לא גופי טוירו. אלו צריך לומר ככה את המשנה, הימה, אין והן. בין הילו ובין הילו, הילו, גופי טוירו. אדרון הלוכה כל חיובין, מתחילים בסייעת אלישמיה, פרק שני. הזכרנו במשנה הקודמת, שהרייס, הן, דברים שמפורשים בפסוק. אומרת המשנה, אין דרשים בהראייס בשלושון. אז כפי שהגמור מבינה בהווה מינא, וכך אש מפרש גם כאן, שהכוונה שאסור לרב ללמד שני תלמידים, דינה רייס, שביחד הם שלושה. ולא יהיה במאיסה ברישס אסור לדרוש בבייסה ברישס שמפורשים בתחילת החומש בשניים, דהיינו רב ותלמיד. ולא יהיה במרכובו, מאיסה מרכובו, יש ברייסה שמפרשים מאיסה מרכובו שכתוב בספר יחזקאל, מה שכל מאיסה מרכובו שבשמיים, ביוחיד. אז לפי ההווה מינא הכוונה שאסור לאדם בודד ללמוד זאת. אלוהים כן הוא יוכחו חום ומאו ימידי מי, תוי. מוסיפה המשנה כהן מסתכל בעבור דבורים רוסו לוי, רצוי לו, כאילו לבוא לוי לו. רס לו. לשון של רחמים, ירוחמים לא היה בעל עולם. מה עם אבור דבורים? מה למעלה לא אומר רש"י? מה למעלה מהרקיע של ראשי החיות? מה למטו, הכפי שמתוקם ברש"י, הכוונה, מה למטו מהקרקע של העולם. מה לפונים על לא הלוכור? אז רש"י מפרש שהכוונה מה לפונים חוץ למחירת הסרוקיה למזרח? ומה לא חו חוץ למכסית הסרוקיה, למה יריב. ואוהדין צופונדורם מוסיף טויספס. אבל כאן ברש"י יש הגעה מטויספס, שהוא מוכיח מהגימור אל האלון, שם מבואר שהכוונה מהלפונים הלא חו הכוונה, מה היה לפני בריאסו סוילום, ומה יהיה אחרי חוב בנו אילום. וכל שלחוס על כבו יתקוענו, הגימור תביאר מה הכוונה, רוסו לרצוי לא שלא יבוא לו אומר את הגימורי, בו לא אילום. אומרת הגימורי, לכאורה, כמו שבירשנו מהמשנה, אין דושם ברייס ביש לא ישאו, הכוונה ביש לא ישאו, רב ושני מייסע בריישס בשניים, רב ותלמיד, ממרכוב הביוחיד שאסור ליחיד ללמוד. אמרס בריישס ולא במרכובה במרכוב הביוחיד. ועוד אמרס, אלוהים קיינו יוכחום ומייבין מידעי תוי. אם הוא לומד יחידי, אז אין לו רבי. אז מה אמרת? שאפילו בלי רבה אסור ללמוד. אחרי זה אתה אומר, שאם אדם חכם מביא מדעתו, הוא יכול ללמוד בלי רבה, מותר לו ללמוד. יש כאן סתירה מיני וביה. הוא נהג עם אורך הקומה, באמת לא כמו שסברנו עד כעת. רק הכוונה אין דורשים בראיוס לישלוישו, רב לשלושה תלמידים, זה אסור, לשני תלמידים מותר. ולא יבא מייס ברישיס, ליש שניים. ולא יבא מקובו, ליוכיד. אלה אם כן הוכחו ומביא מדייתוי. אם הוא חוכם מביא מדייתוי, אפשר ללמד אותו. אבל אם לא, אם יהיה לו ספק, הוא ישאל את הרב, ואין זה דרך ארץ שיסביר לו כאלה דברים. לכן אסור ללמד אותו, אלה אם כן הוכחו אז מה למדנו? אין מה הייתה אי ליימו של דכסי בתחילת פרשת סרייוס, איש איש של כל שער בשורי. וסי קרבו לגלוס סרוו. איש איש, תראי. שני אנשים יש כאן איתו, שער בשור אחד, ואומר חמון אלי, <אח> סי קרבו, אל תתאספו ביחד לגלוס סרוו, לעסוק בדין הארייס. ולפי זה פשטס הכוונה, כמו אב אמיני, שאפילו רב לשני תלמידים עשו. אלא מה מעטו דכסי, איש איש כי יקהל אלוהיק אוף יומוס, איש איש שהיית המזער עליה, מולך הצרד צריך להרוג אותו. או חנאמה, איש שדווקא אם שניים עושים זאת, אסור לעשות. אלו בהכרח שהנו, הנו, הדרשה של איש, הכפילות של איש, מבואילי הדרשה, לרבו יסיסן נוכרים שמוזורן על ברכוס השם, ואיש, איש כי יקרא לכוב, שגם לגוי אסור לברך את הקדוש ברוך הוא, דהיינו, הוא לא שנשא גינום. ועל אבוד אזורי כישראל. איש איש אשר איתם מזער למולך, איש איש שגם גוי אסור באבוד אזורי. אם כך, אי נאמה שכתוב בארץ איש איש, מבואיל רבו יסיסן נוכרים שמוזורן על ארץ כישראל. ברור שלא מוזרים בכל הרייס, אבל בחלק של הרייס המוזרים, הם מוזרים בדיוק כמו ישראל. אלו מדרסיבו שמרתם אס משמרתי. כך כתוב, אז הושמרתם תרי, משמרתי חד, ואומר אחרון אלה וילתא עשי סמכו כוסתו ראי וויס של הרייס. יש כאן שלושה. אלו מאטו דרסיבו שמרתם אס השבוס, ושמרתם אס המצווס, ושמרתם אס משמר אס הכל שחנם נדרוש כך. אלו מראה מה אין דורשים ברייס בשלושהו, אין דורשים בסיסרא רייס בשלושהו. אומר אשי שהכוונה לדברים שאינם מפורשים בפסוקים, הם לא ידועים לכל. למשל ביטו מנוסוסי שהזכרנו בסוף הפרק הקודם, מלא הזכרנו, או איים חומי ואיים חמוי סוי. מה איתה אמת? למה אסור ללמוד את הדברים האלה עם שלושה תלמידים? סבורו, לפעמים קורה כך, בית רי קייס וקמי רביו, שיושבים שני תלמידים לפני הרבי, חד שוקל ותורי בדי רבי, אם אחד מדבר עם הרבי הוא נושא ונוטה איתו בתירה, ואידוך השני מה הוא עושה, מצ לאודנה לגמורה, הוא מקשיב מה שמדברים. אבל אם יש שלושה תלמידים תלוסה, חד שוקל ותורו בעדי רבי, ואנוכח תרי שוקל ותורו בעדי הדודה. השניים האחרים מדברים בנם עם עצמם, בשעה שהיחיד מדבר עם הרב. ולא יעדם מקום הרבה, הם לא מקשיבים הכל, הם עלולים להגיע לטעות ולהתיר אריות מסוימות. ואוסר למישרי איסורי בארייס, לכן אסור ללמד לשלושה תלמידים ביחד. שואלת הגימורי, אם היא יכולה לבצר טעות, בכזו, בכזה מצב, היא יכולה כל היותר נעמה. עונה הגימורי ארייס שייבא, דור מר גזל והרייס של שלו דמחמדוסון, הוא מסעב אליהם. ממילא הוא יחפש להמציא את העירים שואל הגמורה, אמרנו גזל והרייס, יוכי גזל נאמי, יהיה אסור לדרוש לשלושה. עונה הגמרא הרייס, העץ הרורא הוא גדול בין בפונוב בין שלו בפונוב בפונו, נופי שיצרי. אז כבר כשהוא יושב אצל הרבי, אפילו עכשיו אין לו איזה ניסיון של הרייס, הוא כבר אז מחפש את העירים כי גם שלא שלו בפונוב, שלא בפני עבירה שמצויה לפניו, הוא כבר יש לו את העץ אבל גזל בפונוב, כשיש לו הזדמנות לגזול, אז נופי לא שיצרי. שאלוהי בפונוב לא נופי שיצרי, אז הוא לא יחפש את עם השעה שעוד יושב אצל הרבה. מה למד ולא <אז> מעייסא ברישיס בשניהם, מינו הנמי לתונו רבנו. כתוב פסוק, כי שאלנו ליום רישיינים, כי שאלנו לו שיוכיד. יוכיד שואל, ואין שניים שואלים ליום רישיינים, למעייסא ברישיס. יוכל לשדוד עודום על מה שהיה קודם שניב ראילום, תלמוד בהמשך כתוב, למנהיום אשר <אז> בורו לקים עודם על הארץ יוכו לישל אודו משישס מבריישיס, מי עכשיו באורו להקים אודום, אודום נברא ביום השישי. תעמוד לא ליום הם ראשונים אשר היו לפונכו. מותר גם לשאול מה שהיה בחמשת הימים הקודמים. יוכו לישל אודו מה למעלו, מה למטו, מה לפוני מלוכו, מחוץ לעולם. תעמוד לא אימה, כתוב בהמשך, הוא למקצה השמיים ועד קצה השמיים. מי למקצה השמיים וקצה השמיים אתה שואל, ואין אתה שואל מה למעלו, מה למטו, מה שואלת עכשיו הגימורי, אם כך, אם דרשת כי ברגע שאתה דורש כך, אז גם מה שהיה לפני בריאת העולם, גם כלול בזה, כי זה מחוץ לעולם. אם כך, אשתן נפקא למקצה השמיים ולקצה השמיים, אז הפסוק שבאנו מקודם למקצה השמיים, אשר בורו להקים על אורץ לא מוני, עונה הגימור מבוי לכדררב אלוזון. דור אמר רב אלוזון, או דומו רישן, היה גבוה מן האורץ עד לרוקייה. שנמה, למנהיום אשר בורו להקים עוד מעל לאורץ, ולמקצה השמיים, הוא הגיע על השמיים. אז המפורש כבר מסבירים של הקנק הפשוטוי, יש מפור כמו מהארץ עד השמיים. וכאילו שסורח שוחטה בעיץ הדס, הניח הקב"ה יודו וולוב ומייתוי. שנאמר, עוד עודו מרישני אומר, אוכר ווקדם צרטוני, ברט אותי פעמיים, בהתחלה גבוה אחר כך נמוך, וטושס על הכפהו, על ידי שהוא שם את כפהו, אז הוא הנמיך אותו. או מערב ידמרב, עוד דמערב, עודו מרישני אילם לו יום. אומר רש"י, ראשו בצד מזרח של העולם בסוף מזרח, ורגליו בצד, בצד מערב. שנאמר, למנה ימה שבורו לקים עוד מעל אורץ, על מקצה השמיים, ועד צא השמיים, מהקצה המזרחי, על הקצה המערבי. כאילו שסורח הניח הקדוש ברוך הוא יהודה וולוב, הוא מייתוי. שנאמר, ועד תושע סלעי כפכו. שואלת הגמור יוכל כושר קורע דודה. מצד אחד דרשנו, מהשבור לקים עוד מעל אורץ, ולמקצה השמיים. שוויה, מהארץ על השמיים. מצד שלי דרשנו, מקצה השמיים וקצה השמיים, ממזרח למייריב. עונה הגמור, עידה ועיד אחד שירו. המרחק מארץ על השמיים הוא אותו מרחק ממזרחו של עולם למערבו של עולם. עד כאן דף י"א.